אנחנו ממהרים, מדברים מהר, מסמסים תוך כדי, עוקפים בכביש, אוכלים מזון מהיר, ישנים מעט, עובדים המון. את אורח החיים הזה מבקשת בשנים האחרונות תנועה עולמית בשם סלואו, תנועת ההאטה, לשנות. הסיסמה היא פחות זה יותר, והם לא רוצים שנחזור לגור במערה או שנתנייד ממקום למקום על חמור, אבל שננסה לנהל חיים פשוטים יותר, מאוזנים, רגועים, שנפסיק להתעלף מכל גאדג'ט חדש. למקומות איקון, העט. לאן אתה לוקח אותי? אנחנו נלך קצת לאיבוד. נלך לאיבוד? כן, ננסה ללכת לאיבוד, זה לא כל כך קל. איך הולכים לאיבוד? ימינה או שמאלה? בוא נתחיל משם. יאללה. יונתן משעל הוא משוטט מקצועי. זאת העבודה שלך? אני משוטט כעבודה. הוא מדריך סיורי שוטטות לקבוצות בדרום תל אביב כחלק מתנועת ההאטה. אבל לאן אתה רוצה להגיע עכשיו? לשום מקום. אני רוצה להגיע, לאן שנגיע. הנרדם בחייו לא יקום. אז חלק מהרעיון זה להסתובב ולראות דברים שפותחים לך את הראש? כן, זה בדיוק הדברים שמגלים אותם כשהם משוטטים. נמשיך עכשיו לתוך הסימפטואות של דרום פלורנטין. אף אחד אף פעם לא שאל אותי באיזה קצב אני רוצה לחיות. ופשוט זרמתי עם זה, הלכתי לפי הדרך שבה כולם הולכים. חשבתי שאני צריך באמת לעבוד 17 שעות ביום כדי להצדיק את הקיום שלי בעולם. תחשוב כמה קשה להשתחרר מהרצון להגיע למקום הבא. הצורך הזה של לסמן ויים על כל המשימות. תל אביב היא עיר שב-DNA שלה היא עיר שרצה. נכון, וזה לא קל. אבל אם עכשיו תהפוך למדריך מבוקש לסיורי שוטטות בתל אביב, ומחר בבוקר הטלפון שלך לא יפסיק לצלצל ויגידו לך, יונתן, אנחנו רוצים סיור ב-10, ב-11, ב-12, ב-1, תגיד להם לא? כן. אבל אתה מוותר על כסף. בטח. בשמחה רבה אני אוותר על כסף, כי אני רוצה את הזמן הזה כדי לחיות. צריך לעשות דקירות. אחי, תרים לי רגע פה. בסדר, זה לא צריך. בונים בית בישראל? כן, עשינו את הגג. עכשיו עשינו את הדפנות. זה קיר. זה הקיר, כן. כבר כמעט שנה שהבית של עמית נודד איתו על הגב ברחבי הארץ. הוספתי צ'ק של 64,000 שקל עם חליפה. הוא היה איש הייטק, מתווך נדל"ן, אבל עכשיו, רגע לפני שהוא חוגג 40, הגיע הזמן לעצור ולחשוב. אם אני לא יודע מה לעשות, אז אני עושה משהו. אז אני הולך להייטק, כי שם מרוויחים טוב, אז אני פותח עסק. הרווחת טוב? הרווחתי טוב, כן. מה זה הרווחתי טוב? 300,000 שקל בשנה. לא נהנית ממה שעשית? לא נהניתי, אף פעם לא נהניתי. לא היה לך אתגר, סיפוק, הצלחתי היה אתגר, כן, להצליח, רכב, עבודה, טלפון, קרן השתלמות, הכל. חבר'ה, אני בסדר, אבא, אמא, אני בסדר, הכל בסדר. את הכניסה לבית? זאת הכניסה, זה צריך לשטוף רגליים כשנכנסים? כן, צריך לשטוף רגליים. אוקיי. אתה מכניס את זה, כל החול יורד. אוקיי. עכשיו אין חול? אין חול. זה המטבח. פה יש סירים, כל אלה זה תבלינים. זה המקרר. פה לנו ירקות, יש דבש. פה כל מיני, יש פה ג'ינג'ר וקמומיל. זה החדר שינה, אנחנו הולכים לסגור פה. רגעים שאני פתאום מרגיש לבד, ואני תופס את הראש ואומר, מה עשיתי בכלל? מה עשיתי? מה, אין לי כלום, אני עם הרכב ואני לא יודע איפה אני יושן היום. בשבוע הראשון שהייתי בים, אמרתי לה, היה לי קשה, כל הזמן המיינד אומר לי, נו, ומה אחרי זה? ומה אחרי זה? ומה אחרי זה? עד שקלטתי שכל החיים, לא משנה איפה אני נמצא, הוא אומר לי, ומה אחרי זה? כל הזמן צריך להתקדם, כל הזמן צריך לעשות. מה שאתה עושה עכשיו זה לא בריחה? לעבוד בהייטק ולתפוס עבודה 15 שנה זאת בריחה. כל היום עסוקים, אין רגע שנייה של מנוחה. וחיים שלמים עוברים ככה. זה היה יותר חזק ממני, הלב שלי פשוט נקרע ואמר לי, זה הדרך שלך למצוא את הבת זוג שלך, זה הדרך שלך למצוא את הייעוד שלך, זה הדרך שלך למצוא את המקור פרנסה שלך באמת. אז עדיף לי להיות משוגע ושמח, מאשר משוגע ומתוכנת. המדבר מתעורר עם צריכתו של הירח, מזכיר לך שאתה